אני מעתיקה את מערך האובייקטים. וקוראת לו דבר ירר. וכותבת פונקציה בשם function 5, כי זה מה שכתוב לי לעשות. להוסיף תיבת input ופרגרף מתחת לכפתור 5, הנה כפתור 5 שלנו. מתחת לזה לשים תיבת input. תיבת input ופרגרף. input מסוג טקסט. המשתמש יוכל להקליט שם של יצרן מכונית ולחוץ על הכפתור. לחיצה על הכפתור תגרום להרצת פונקציה function 5, שהנה כתבנו אותה פה, ותמצא את כל המכוניות במערך שהיצרן שלהם, מה שהמשתמש הקליט בתיבת האינפוט, הצגת כל המידע מתוכן על הפרגרף. אם כך, ברגע שהפונקציה הזאת רצה, ננגשת אל תיבת האינפוט הזו, ניתן לה ID. כבר manufacturer name, נקבל את document.querySelector, מתוך זה ניקח את ה-value. document query selector, זה השם של זה, עשיתי לזה copy paste, אז כנראה שהכל בסדר. נקודה value, הכנסתי את זה לתוך הדבר הזה. עכשיו אני צריכה לעבור על כל המערך, למצוא רק את אלה שיש להם את השם יצרן הזה. אני יכולה גם לעשות לזה to lower, כדי לאפשר למשתמש שלי להקליט גם אותיות גדולות וגם אותיות קטנות. אם הדבר הזה יוצא לי פונקציה, יוצא לי סטרינג. ברגע שיש לנו איזושהי מחרוזת ואנחנו מפעילים עליה to lower case, אנחנו מקבלים את כל האותיות שלה ב-lower case. אז אם את כל הדבר הזה אני מקיפה בסוגריים ומוסיפה כאן to lower case, אז יצא לי מזה ה-lower case. עכשיו אני גם אעבור על כל המערך וכל פעם אקח את ה-lower case שלו. זה שירות יותר טוב למשתמשים שלנו. אובייקט אבל הוא לא case sensitive? זאת אומרת שגם כאילו מה זה משנה אם אתה עושה lower case או upper case, אם זה לא יהיה שווה לערך? את שניהם אני עושה lower case. את שניהם אני מנרמלת ל-lower case, וככה אני נותן שירות יותר טוב למשתמשים שלי. let אנחנו, היום אנחנו נעבור ל-let, זהו. היום נעבור ל-let ו-const. פעמים אחרונות שאנחנו כותבים var. var new ARR. האמת שאני לא צריכה, מספיק לי, אני יכולה פשוט לרוץ עליו, אני לא צריכה ליצור מערך חדש. מה שאני אעשה לדבר כזה, אני אעשה for off. for off מאפשרת לי לרוץ על כל המערך. for var current off
ARR, זה המערך שלנו מלמעלה. אם current במקום manufacturer, אם current במקום manufacturer שווה למילה, עכשיו לזה אני גם צריכה לעשות to lower, that to lower case שווה למה שיש לנו פה ב-manufacturer name, אם מה שיש לנו במערך בתא הנוכחי שווה למניפקטורר ניים, סימן שזה מכונית שאנחנו צריכים להוסיף אותה. אנחנו נתחיל מחרוזת כאן ריקה, כבר STR of cars HTML, בהתחלה יהיה בה כלום, או אני יכולה להתחיל אותה כבר עם UL למעשה. כן. יכולה להשתמש בדרך השנייה, לא של הנקודה, של הסוגריים המרובה. כן. כך זה יהיה בצורה השנייה. קרנט במקום, אני מפת שורר, סוגריים מרובעות ועם מרחאות. וסלש, כן. אוקיי, אז עכשיו, בגלל שגיליתי מכונית שאני רוצה להוסיף את הפרטים שלה, אז אנחנו נוסיף עבורה, רגע, בואו נחשוב שנייה, למעשה, לכל מכונית אנחנו צריכים להוסיף את ה-UL הזה. אז בהתחלה דווקא יהיה לי ריק כאן, וכאן אנחנו נוסיף את זה. STR of cars HTML loss שווה את ה-UL, וזה יהיה כאן אחרי שסיימנו מכונית אחת, ובין לבין אנחנו נעבור על כל השדות שלה. בפור עצמו, אבל מה, מה את מושכת מתוך הפור, תקיעו את הווליו? שניהם. אין אנטרי בבת. אז אני אעשה. פור, אוף, אני יכולה entries, אני יכולה ככה of object entries. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעבור על object נקודה entries של current ונוסיף לנו כל פעם אל איי. לא בפור הזה, התכוונתי בפור האב, בפור הראשוני. על מה בעצם את עוברת שם? כתוב? על המערך כולו. ARR? סים שלו, על הווליות, על מה את עוברת? על כל אובג'קט. על האינדקסים שלו. על האינדקס. כן. פה אני עוברת going over all cars ARR. Okay, כאן, עלולה התפור הזו, אני עוברת על כל המכוניות. ואז, for each car check if in the ARR we check if it is of the requested
manufacturer. אז על כל מכונית אנחנו מסתכלים האם זה המניפקטורר שהיוזר שלנו ביקש לחפש. ואז אם כן, אנחנו מוסיפים ל-STR, ל-STR הזאת, מוסיפים ל-ODUL בשביל המכונית הזאת, ושמים שמה את כל השדות, זוגות key ו-value. אז אני עוברת על כל הזוגות שלה, key ו-value, ומוסיפה LI שיהיה בתוכו. LI, ואז בתוך ה-LI, בוא נעשה את זה עם רקטיק, זה יותר יפה ויותר קל. ככה, אז LI, אחרי ה-LI אנחנו נשים את X זה המפתח, ונעשה נקודותיים, ונשים את ה-value, X, Y. ונסגור את ה-LI. אז מה שיקרה לכל שדה ושדה, איזה שדות יש לנו? יש לנו מניפקטורר עם טויוטה, מודל עם רב 4, year 2018, פלייט עם 2264D, אז נגיד שזאת מכונית שמתאימה, זאת מכונית שגילינו פה שהתשובה כאן היא כן, אז אנחנו עם לולעת 4 עוברים ככה עליה, זוג זוג, וכל פעם שמים, אנחנו שמים לכל זוג, יהיה לנו עבור המניפקטורר עם טויוטה, יהיה לנו LI שיהיה כתוב מניפקטורר וטויוטה. אחרי זה יהיה לנו עבור המודל ורב 4, עוד הפעם יהיה לנו LI. אז עם הלולעת 4 אנחנו מתעכבים רק על המכונית הזו, מסיימים אותה, סוגרים את ה-UL ועוברים במערך למכונית הבאה. ככה בסופו של דבר כשאנחנו נסיים את כל המערך, יהיה לנו כבר עבור כל מכונית שמצאנו שמתאימה, יהיה UL בשבילה, עם LI לכל השדות. וזה אמור לעשות את כל העבודה. ברגע שסיימנו את הכל, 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 אנחנו יכולים להוסיף את זה למסך, אנחנו רוצים להוסיף את זה בתוך ה-P. ונראה בסדר, בואו נבדוק. בואו נשים למשל טויוטה. רגע, זה היה, כן, החמש הזה מקושר, נכון? מקושר לפנקטן. לא קישרתי את הסט. לא קישרתי בין ה-HTML, נכון מאוד. תודה. אוקיי, אז שוב, טויוטה. ובאמת, כל המכוניות, טויוטה, ואפילו אם אני אערבב כאן, אני אעשה T גדולה, O קטנה, Y גדולה, עוד O גדולה, ועדיין יעבוד. בואו ננסה עם משהו אחר, מזדה. ועובד תקין.
זהו, זה הפתרון לשאלה חמש. שאלות. כשעוברים על, על מערך עם מקור אור, הוא בהכרח עושה את זה לפי הסדר? כן. אז איך הוא עושה את זה באובייקטים, זה לא באמצעות אינדקסים? באובייקט לא מובטח לנו הסדר. אין הבטחה לסדר באובייקט. כלומר, התשובה היא, הוא לא עושה את זה. אוקיי, יאללה, אז ממשיכים לדבר הבא. דבר הבא, התרגיל, אני חושבת שהוא מאוד נחמד, אני מקווה שגם אתם תחשבו כמוני. יש לנו תרגיל שנקרא countries json. בפעם הקודמת מיקדנו את המאמצים שלנו בהבנה איך לחפור בתוך שדות של אובייקטים, אבל בתרגיל הקודם, תרגיל שכרגע עשינו את שאלה חמש ממנו, זה לא בא לידי ביטוי. אנחנו במהלך השיעור מאוד התאמצנו להדגיש, בוא נראה ואם יש לנו מערך של מכוניות שבתוך המכונית, יש לנו אובייקט שבתוכו יש מערך, וחפרנו ונכנסנו ומצאנו את הדברים ותרגלנו את זה, אבל לא עשיתם על זה תרגיל. התרגיל הזה בדיוק בא לתרגיל את זה. תרגיל countries זה תרגיל שבו אנחנו ניצור מעין אתר מידע אודות מדינות שיראה כך. יהיה לנו תיבת חיפוש, ניתן יהיה להקליד שם של מדינה, למשל פינלנד, ולחוץ על גו. ברגע שלוחצים על גו יופיע כאן השם של המדינה, יופיע כאן הדגל של המדינה, תיאור של הדגל, ויופיעו כל פרטי המידע שאנחנו רואים פה. יהיה מה הן ה-languages, מה הן השפות הרשמיות של המדינה, מה הפופוליישן שלה, איזה קולינג קודס יש לה, מה שם הבירה, אלטרנטיב ספלינגס, יש מדינות שיש להם ספלינגס לפעמים בכמה שפות או ספלינגס שונים, ריג'ן וסאב ריג'ן, אוקיי, זה יכול להיות אסיה, מידל איסט, ריג'ן, סאב ריג'ן, הלטיטיוד והלנגיטיוד, לכל מדינה יש לטיטיוד ולנגיטיוד רשמי, שזה כמובן נקודה אחת בכל המדינה. טיים זונס, מה עם טיים זונס, יחסית ל-GMT. בורדרס, מה הנייטיב ניים, כלומר בשפה של המדינה, איך כותבים את הנייטיב ניים שלה. מה הקורנסיז שלה, איזה מטבעות יש במדינה הזאת. הדברים האלה הם נתונים של הקורנסיז. אז לקורנסי יש לו קוד, יש לו ניים ויש לו סימבל, סימבול, כמו שקל חדש, כמו דולר. אז יש סימבול, צורה של סימבול של המטבע הזה. כל הפרטים האלה, כמובן שאנחנו לא נצטרך בעצמנו ללכת ולמצוא את זה באינטרנט עבור כל מדינות העולם. כמובן שזה כבר יהיה מוכן בשבילנו בתוך הקובץ הזה שנמצא כאן, ובואו נוריד אותו ונראה מה יש בו. בקובץ הזה יהיה לנו קובץ תחילי לפרויקט שיכיל תוכן מידע אודות המדינות. בנוסף לזה עשיתי לכם דוגמה תזכורת למעבר ושליפת תוכן מתוך ג'ייסון. זה תזכורת לאיך אנחנו חופרים בתוך שדה שבתוך שדה שבתוך שדה, עשינו בדיוק התרגול שעשינו פעם הקודמת. בנוסף, כדי שתוכלו לעצב את הצבעים כמו הצבעים שמעוצבים פה בתמונה, לא קריטי שזה יהיה אחד לאחד, אבל שזה יהיה דומה,
הצבע הצהוב זה זה, הפרסק הזה זה זה, הגבול הכתום שמסביב לאלמנטים זה הכתום הזה פה. אתם לא צריכים לעשות את הגבול הזה כזה גבול רועד כזה, זה בסדר לעשות אותו ישר ורגיל. והכפתור הכחול זה הצבע שלו. אז גם המספרים. אם זה אאוטליין, זה לא בהכרח האאוטליין, לא, כאן אצלי זה באמת גבול. זה באמת באמת גבול, ואפשר להשתמש ב... יש כל מיני סוגים של אנימציות ודברים שיאפשרו לנו לעשות את הרועד הזה, אבל זה סתם הגזמה, אין צורך. זה בסדר, תעשו אותו ישר וחלם ורגיל. זהו, מניחה שכבר ירד, בואו נבדוק, נזיז את הזום. נפרוס את זה כמובן, אי אפשר לעבוד עם דברים לא פרוסים. אפשר לזרוק את הרער אחרי שפרסנו את זה? אנחנו פותחים את זה ב-VS Code ומסתכלים מה יש שם בפנים. את הקובץ הזה, אגב, זה רק בגלל שזה עבר בין שתי מערכות מחשב שונות, אתם יכולים לעשות לזה דליט. זה לא טוב לעבוד בתיקייה בתוך תיקייה, לכן אני עושה CD. אני צריכה להיכנס לתיקייה הזאת הפנימית, אז אני כותבת CD, אני כותבת את האות C ומשלימה את זה בעזרת טאב. עכשיו כשאני נמצאת בתוך התיקייה הפנימית, אני פותחת מחדש את ה-VS Code, זה מאוד חשוב מה שאני אומרת עכשיו. אני פותחת את זה מחדש וסוגרת את זה. שימו לב איפה הייתה הבעיה, אני הייתי פה בתיקייה, בתוך תיקייה. לא טוב לעבוד ככה. לכן עשיתי את התהליך הזה, נכנסתי לתיקייה הפנימית ופתחתי את ה-VS Code מחדש. אז מה שקרה לי זה בגלל שפרסתי את זה עם הרר, אז היה לי תיקייה בתוך תיקייה. כן, אני יכולה פשוט להוציא את זה החוצה ולגמור עם הסיפור הזה, אבל אם אתם כבר בתוך הסיטואציה ואם כבר קרה לכם דבר כזה וזה יקרה לכם הרבה, אז הדרך הטובה ביותר לפתור את זה, ואולי המהירה ביותר, זה להיכנס לפתוח את הטרמינל, וכאן לרשום CD, האות הראשונה של השם של התיקייה, זה C. C, ולחוץ על טאב, כי אני לא רוצה להקליד את כל השם של התיקייה. CD אומר Change Directory, תיכנס לדירקטורי אחרת. אז CD, רווח, כתבתי את האות C. טאב, בדיוק. אחרי שהוא השלים לי, אני עושה Enter, עכשיו אני כבר בתוכה, אז אני צריכה לפתוח מחדש את ה-VS Code, והדרך המאוד מהירה לעשות את זה, זה קוד רווח נקודה, Enter. זהו. עכשיו זה במקום הנכון, ואתם יכולים להבחין, תסתכלו פה על ההבדל בין זה לבין זה. אז את זה לסגור ולעבוד מכאן. תודה רבה. בבקשה. אז בואו נסתכל קודם כל על הקובץ של המדינות. קובץ של המדינות זה countries list JS. יש כאן את כל מדינות העולם. לכל מדינה יש לנו את כל המידע שביקשו ממכם כאן, פלוס. למשל, הנה בואו נראה פה, currencies. אז הקרנסי שיש למדינה הזאת נקרא AFN, השם הרשמי שלו זה אפגן, אפגני. אפגניסטן. כן, אבל ככה קוראים למטבע. לא, ככה, זה אפגניסטן. כן, כן. והסימבול זה הדבר הזה. אוקיי, בואו נראה משהו קצת יותר מוכר, בואו נחפש ישראל. איך כותבים את הסמל הזה במקלדת?
מה אכפת לנו? זה שולף את זה מהקובץ. זה לא אכפת לנו. והנה ישראל, אז הנה מתחיל מדינת ישראל פה. Name, a common name זה Israel, official זה state of Israel, native name זה כך וכך. זה בערביק, זה בעברו. ה-TLD שלה, סיומת, והנה ה-currencies, אז אנחנו רואים currency, יש לה רק currency אחד למדינה הזאת, ILS, השם שלו זה Israel in New Shekel, והסימבול שלו זה זה. אז אנחנו רואים פה שאנחנו בעצם צריכים רק לחפור נכון. כן, רק לחפור נכון. languages, אז אנחנו צריכים להגיע ל-languages, בתוך זה אנחנו רואים שזה object בפני עצמו, אז אנחנו צריכים לעבור על כל ה-languages כדי לקבל את כל השפות שיש. איזה borders יש, וכל הדברים שביקשו מאיתנו פה, population, הנה population. כל הדברים נמצאים כאן. והנה דוגמה שתעזור לנו איך אנחנו שולפים את זה, בואו נראה איך האתר הזה נראה. זה רק דוגמה לשליפה, זה לא העיצוב, העיצוב צריך לראות ככה, העיצוב כן צריך לראות ככה, זה נועד לתת רק דוגמה לשליפה. אז כאן שלפנו את הדגל, בואו נראה איך שלפנו את הדגל. זה רק דיב, רגע, למה הוא שימש, בואו נראה בסופו של דבר את התוצאה. דיב, בסופו של דבר בדיב הזה עדיין אין כלום. יש לנו כאן את האימג' הזו. אימג', הנה היא. וזה מה שיש בו בסופו של דבר. זאת אומרת, זה משהו שקרה ב-JavaScript. נכון? זה משהו שחייב לקרות ב-JavaScript. זה לא קרה מעצמו. יש לי כאן SRC, כאן N, אז איפה זה יכול היה לקרות? רק ב-JavaScript. כולם מסכימים עם מה שאמרתי? יש דממה והלם. כן. תודה. אוקיי, okay, יש כאן סורס, כאן לא היה. כאן הסורס ריק, זאת אומרת, זה קרה איפשהו ב-JavaScript. אחרי זה, מה עוד? יש לי כאן div, שבתוך ה-div יש לי languages, בתוך ה-languages יש לי את כל ה-languages. האם זה נמצא כאן? לא. נכון? זאת אומרת, גם הדבר הזה קרה ב-JavaScript. אז יש לנו פה את החלקים שלתוכם הדברים ישובצו, אבל זה צריך לקרות בתוך ה-JavaScript. אז בואו נסתכל על ה-JavaScript. אגב, שימו לב, פעם ראשונה שאתם רואים דבר כזה לדעתי, יש לנו כאן שני קבצי JS, כדי לא להרבב. שה-countries עם המידע של ה-countries יהיה לחוד, שאר ה-JavaScript פה. מי צריך להיות ראשון? countries. למה? כי אתה צריך קודם כל לטעון את זה ורק אז להריץ על הפעולות. נכון, כי בתוך הקוד של זה אנחנו נרצה להשתמש בדברים משם. אז חייב להיות ראשון. בתוך הקוד שלנו, פה יהיה הקוד שלנו, זה רק ה-countries list, זה רק מה שהסתכלנו עליו מקודם, המידע של המדינות. אבל פה אנחנו נרצה לגשת לדברים שנמצאים בפנים ולחפור ולמצוא ולהוציא דברים, אז זה חייב להופיע ראשון. חשוב מאוד, קריטי, לא יעבוד אם לא. אוקיי? טוב, אז ככה ב-JS שלנו. A function to find the desired country object in the JSON array. פונקציית עזר. פונקציית עזר מקבלת country name,
רצה על כל המערך של הקאנטריז, ומחפשת במקום, כל פעם במקום ה-I, היא מחפשת את השם של המדינה, אם זה השם שנתנו לה, יופי, מצאה את זה. טריוויאלי? ברור? יופי. אז זה רק פונקציית עזר שמוצאת את המדינה. ברגע שהיא מצאה את זה, מחזירה ונגמר. היא לא רצה עד הסוף, היא מצאה את המדינה, מחזירה אותה ונגמר. לא צריך לרוץ עד הסוף אם לא, אם כבר מצאנו. בשורה 5, בקונסולוג שאומרים במקום I, במקום name, במקום common, זה כאילו במקום, במקום, במקום? כן, כי all countries הרי במקום I, זה זאת הנוכחית שאנחנו מסתכלים עליה, נכון? נכון. אחרי זה במקום name, במקום common. לא צריך פסיקים ביניהם? רגע, במקום name, בוא נחזור לישראל, הנה name, במקום common. זה איפה שנמצא השם של המדינה. אז לא צריך נקודה ביניהם? אפשר, אבל אם מעדיפים את הסינטקס של של הסוגה המרובעת. כן. אפשר נקודה, ואפשר עם הסינטקס היותר ברוד, הסינטקס שעובד תמיד. אוקיי, אז במקרה הזה אנחנו בעצם מנסים לראות, עושים ניסוי על הפונקציה F1 שלנו, ואם אמרנו כאן קונסולוג F1 עם ישראל, אז הייתה צריכה, זה היה צריכה את ההדפסה הראשונה, כנראה שאולי היה יותר מדי הדפסות. אני אשלח אותך בהדפסה האחרונה. לא, אני רוצה את כל, את כל ישראל. יכול להיות, זה קורה שיש לו יותר מדי הדפסות ואז בסוף הוא מוחק. הנה. זה. לא, זה גם היה מקודם. כן, אז אנחנו רואים פה את כל ישראל. רצנו את הפונקציה הזאת, קיבלנו את כל המידע של ישראל, והדפסנו אותו פה, אנחנו רואים שיש לנו כאן את הכל. אפילו צבעוני ויפה. הלאה. population, populate, סליחה, והפונקציה הזאת היא populate info on screen, למלא את המסך באינפורמציה. מה היא עושה הפונקציה הזאת? קיבלה שם של מדינה, מבקשת מפונקציית העזר שלמעלה שתיתן לה את כל האובג'קט אודות המדינה, ואז אנחנו מתחילים למצוא אלמנטים על המסך ולהציג עליהם מידע. למשל, אנחנו נחפש את my flag image, זה זה, ונעשה לו set attribute source עם מה שיש בתוך האובייקט של המדינה נקודה flags נקודה svg. בוא נסתכל על זה, svg זה סוג של קובץ. אז ישראל, עכשיו אני צריכה לחפש את הפלג. הנה פלג. רגע, איך זה היה? זה היה, לא, זה flags. flags נקודה svg. הנה, flags נקודה svg, והנה הוא. יש גם קובץ png. אני לקחתי את ה-svg כי svg הם יותר קלים. בדרך כלל.
אז ככה מילנו את האטריביוט סורס של התמונה הזאת. האם ראיתם את זה בעבר, סט האטריביוט? האם זה ברור? עם איזה אטריביוט? כשעשינו את ההחלפה בין הערים, אז החלפנו את הסורס של התמונה. כן, השתמשנו בסט האטריביוט? כן. אז גם אם לא זוכרים, הנה, עוד פעם, יש לכם פה תזכורת על הדרך. כדי לשנות אטריביוט של אלמנט HTML, אנחנו ניגשים אליו, כרגיל עם query selector, ונקודה set אטריביוט. את איזה אטריביוט, איזה ערך לתת לה, וככה יתקבל הסורס שווה, ומה שכתוב לנו פה. אתם רואים את זה? זה מספיק גדול, מספיק חזק. מספיק ברור, יותר גדול. עוד דוגמאות. Populate the languages element. הנה ה-languages element. אני לא יודעת כמה languages יהיה למדינה הזו. אז אני חייבת ללכת ל-languages ולעבור על כל ה-languages וכל עוד יש languages, להוסיף אותם לאלמנט של ה-languages. אז ניגשתי אל the country OBJ languages. במקרה הזה, languages, הנה אובייקט ה-languages, במקרה הזה. אז ניגשתי לאובייקט ה-languages. אוקיי? ניגשתי לאובייקט ה-languages. זה פשוט נקודה languages או סוגריים מרובעות שבתוכם מרחאות והמילה languages. ואז אני חייבת לעבור בלולאת for, כי אני לא יודעת כמה languages יהיה. אם מישהו מחפש את פינלנד, אז אולי שם 4 שפות רשמיות, אם מישהו מחפש את סוויצרלנד, אולי שם 3 שפות רשמיות, אם מישהו מחפש את ארצות הברית, אולי שם 3 שפות רשמיות, ומדינות אחרות שיש להם 2 או 7, או אני לא יודעת כמה. אז אני חייבת לעבור על כמה שיש. וליצור LI לכל אחד כזה, או איך שתרצו לעצב את זה. ואז מצאתי את האלמנט שעליו אני רוצה לשים את זה, my languages div. הנה my languages div, ועליו הצבתי את זה. באופן דומה מאוד, זה ה-currencies, אנחנו הולכים, מחפשים בתוך האובייקט הגדול את ה-currencies, עוברים עם לולת for let, כי אני לא יודעת כמה יהיה, מוצאת את האלמנט ומוסיפה את זה. עיצוב טיפה אחר, סתם שיהיה דוגמה. עיצוב נוסף ל-currencies. אותו מידע בצורה קצת אחרת. וגם ה-borders, אין כאן שום דבר חדש. אני לא יודעת כמה borders יהיה למדינה, אז אני מוצאת את אובייקט ה-borders, לולעת for let, כי אני לא יודעת כמה יהיה. מוסיפה כל פעם LI, עד שנגמר, ואז מוצאת את האלמנט שעליו אני רוצה לשים את זה, ושמה את זה, מהאינר HTML שלו. אז זה לא יותר מדי מורכב התרגיל הזה,
בואו נעשה ככה, תעשו רק חלק ממנו בכיתה ואת השאר תסיימו בבית, בואו נגדיר בדיוק מה לעשות בכיתה. את ה-CSS, זה לא CSS קשה, זה CSS סופר סופר קל, אתם יכולים לדעתי לתקתק את זה ב-10 דקות, ב-CSS הזה, אז אתם יכולים לעשות את זה פה, תעשו קודם כל את העיצוב הכללי. ובוא נעשה שיהיה לנו את העיצוב הכללי, את שני הדברים האלה, אבל מכל אחת מהקוביות האלה תבחרו שני פריטים. כל אחת מהקוביות האלה תבחרו רק שני פריטים, זה בכיתה, השאר תסיימו בבית. בסדר? שתדעו שהכל בסדר, הבנתם איך לעשות זה, יודעים להתחיל לעשות את זה, תסיימו את התרגול הזה בבית. אוקיי? אז אפשר להתחיל עם זה. יש לנו קצת זמן עד ההפסקה, אני חושבת שאתם אמורים לסיים את זה עד ההפסקה, בערך 20 דקות, משהו כזה. זה תרגיל הקטן שנתתי עכשיו. אם אתם מסתבכים, לא מצליחים משהו, להתריע. אוקיי? נושא הבא, מתחת לתפריט ה-JS, Access DOM Demo. קיימות פונקציות API שמאפשרות לנו לגשת לאלמנטים שנמצאים בתוך הדום, להוסיף אלמנטים חדשים אל הדום, להסיר אלמנטים קיימים, לשנות attributes ו-CSS, כלומר attributes וסטייל באופן כללי של אלמנטים שנמצאים בדום. דום הוא המבנה בזיכרון של הדף ה-HTML, זאת אומרת שאם הדף ה-HTML שלנו מורכב למשל מדיב שבתוכו יש עוד דיב, שבתוכו יש UL, שבתוכו יש LI, שבתוכו יש פארגרף, כל הדבר הזה זה בעצם עץ כזה. אם אני אנסה עכשיו לרשום דום ולהסתכל על תמונות, אז אנחנו נראה איך דבר כזה יכול לראות למשל. זה לא קיצור של משהו. Document Object Model. כן. אז יש לנו את המסמך ה-HTML, אחרי זה בתוכו יש לנו Body ו-Head, אז זה מתחלק לשתיים, כי זה, יש לו גם וגם. בתוך ה-Body יש למשל Tag A ו-H1. ל-A עצמו יש לו Attribute href ויש לו את הטקסט שמופיע עליו. ל-H1 יש את הטקסט שמופיע עליו, כל הדבר הזה נקרא דום. למה ה-Head במקביל ל-Body הוא לא מעל? לא. למה? תיצור מסמך ה-HTML ותשאל את זה עוד פעם. יש לנו ה-HTML, בתוכו Head, ואז Body, אז שניהם בתוך ה-HTML. אה, אוקיי, בסדר, הבנתי אותך. נכון? עד ובאדי, הם שניהם בתוך ה-HTML. אז זה... יש לנו ה-HTML, הנה הוציאו, ה-HTML, בתוכו יש לנו עד ובאדי. פשוט. זה היה הבדל. זה היה משהו למסע. איך הדעת? הצורה שזה מחולק ב-VS. איך הדעת שקרה משהו במסך? זה משובה מחורך. זה גם שם לא ראו את זה? אני רגילה שזה רק אצלי ואני כבר חיה עם זה. כבר למדתי לחיות עם זה. הנה עוד דוגמה. HTML, בתוך הבאדי יש לנו div וסקריפט, ובתוך הדיב יש image ו-H1 ו-P ו-div. אפשר לחשוב על זה כעל עץ, זה פשוט עץ, כי דברים מקוננים אחד בתוך השני. כשדברים מקוננים אחד בתוך השני, כמו מה זה? עץ, של העץ יש ענפים, לענף יש תתי ענפים, שלהם יש תתי ענפים, נכון? זה מבנה של עץ. אז הדבר הזה קוראים DOM, Document Object Model. אנחנו יכולים לגשת לחלקים של הדום,
ולדחוף לתוכם ענפים חדשים ואלמנטים חדשים, ולשנות את האלמנטים הקיימים, ולשנות להם את התכונות CSS, ולשנות להם את האטריביוטס, ולהכניס להם בנים, ולהזיז אותם למקום אחר בעץ, כל הדברים האלה, יש API, API זה סתם מילה נורא יפה לשם של פונקציה, ואנחנו פשוט משתמשים בפונקציות האלה, תתרגלו למילה API כי היא יותר יפה, אנחנו פשוט משתמשים בפונקציות האלה, API האלה, כדי לבצע שינויים בדום, נורא פשוט, זה טכני, מאוד פשוט. אז כדי להדגים את זה, אנחנו עושים עכשיו פרויקט חדש, אתם יכולים לעשות ביחד איתי אם בא לכם. דמו דום. ואנחנו לוקחים את הקוד של האינדקס HTML, אבל רק אותו, לא לגעת בדברים האחרים עוד. ואת האינדקס CSS גם אפשר. בואו נראה מה יש לנו כרגע על הדף. אז יש לנו H2, Events Demo, אחרי זה יש לנו IM Button, אחרי זה יש לנו תיבת Select, הנה ה-Button, הנה תיבת Select. הכפתור מקושר לפונקציה שקוראים לה My Function שמקבלת Event, נדבר על זה אחרי זה, לא כרגע עוד. תיבת ה-Select שלנו מקושרת האירוע on-chain שלה מקושר לאותה פונקציה מקודם, שוב, לא מדברים על זה עכשיו, אחרי זה נחזור לזה. אחרי זה יש לנו Hello, welcome to my website, ויש לנו I am H4, מי זה I am H4? זה זה. מעליו יש שני דברים שאנחנו לא רואים, כי לא כתוב בהם כלום. מתחבא פה פארגרף ו-H2, כולם שמו לב לזה? כן. מתחבא פארגרף ו-H2. לפארגרף יש ID, MyP, הוא פה. הלאה, אחרי זה יש לנו 1, 2, 3 כפתורים, שזה אלה. שלושה כפתורים. פארגרף ועוד פארגרף. ועכשיו אנחנו לוקחים כל פעם חתיכת קוד קטנה ומדגימים רק אותה. אז אני יורדת למטה ויש לי כאן פונקציה שנקראת change things on screen, אבל אני לא מריצה את כולה, אני מריצה כל פעם דבר אחד, אני מוסיפה לה כל פעם חתיכת קוד אחת. אני אפילו אעבוד בלי הפונקציה הזאת, יותר פשוט. אוקיי, אז index.js, טוב, עשיתי סייב לפני ששאלתי אתכם מה הולך לקרות, לא יקרה שוב, זה קרה בטעות. כן.
אז מעכשיו אני שואלת אתכם כל פעם. את ה-HTML צריך רק להחזיק פתוח כאן. ואני עוברת לשורת הפקודה הבאה. מה יהיה השינוי על המסך עכשיו? H2. אז איפה יש לי H2? פה. זה מתחת ל... קצת מתחת לזה. לפני, מעל זה. זה צריך להיות... ה-LO היה בפרגרף הזה. אגב, למה כאן הוא שם לי את ה-LO? כי זה הפי הראשון? נכון. כולם שמו לב לזה? שה-LO מופיע רק בפי הזה? יש לי פיים אחרים. inner html, LO, זה שם את זה רק אצלו. הערה חשובה. ו... מה קרה עכשיו? H2, document query selector H2, inner html, היי, זה לא קרה. מה? הנה זה, זה כאן. אז זה לא, כן, יש לו H2 שקדם לו, לא שמתי לב. אוקיי, אז קיבלנו את זה אך ורק על H2 הראשון. אז אם פספסנו את זה מקודם, לא היה אמור להחליף את כל מה שיש לי? לא, זה בדיוק מה שאני מדגישה. רק את הראשון? רק את הראשון. אם אנחנו עושים document.query.selector, שמים כאן איזשהו סלקטור, הוא מוצא את הראשון שעונה על הסלקטור הזה, ורק עליו הוא פועל. ואם תסיד אותו שורה כמה פעמים, אתה תמשיך לעשות לבאים? לא, לאותו אחד. כי הוא תמיד יתחיל מההתחלה ויחפש את הראשון שהוא פוגש שעונה על הקריטריון הזה. הערה חשובה. אוקיי, ממשיכים. מה יקרה עכשיו אחרי שאני אעשה סייב? הוא יחפש את האלמנט שקוראים לו MyP2, יכניס את הפעמים לרק שתמל של פאטרים. איפה הוא נמצא כאן? MyP2? נכון. זאת אומרת שאנחנו מצפים לראות את זה כאן עוד רגע, נכון? כן, פה. אוקיי, בואו נבדוק. סייב, ואכן צדקתם. לעבוד עם ID הרבה יותר טוב. לעבוד עם ID זה טוב. משהו משהו כללי. יש לזה השלכות פשוט, נכון? כן. אוקיי, מוכנים לאחד חדש? שימו לב, אחד חדש לא ראיתם בחיים. מה זה יעשה? שונה צבע. של מי? של מה? של השכחת פה, אתה לא אוהב רואה. זה ישנה את הצבע של הטקסט ללבן. כן. נכון. כן. אז זה ישנה את הצבע של הטקסט. נכון. האם אנחנו נראה את זה? לא יראו כלום, יפה. אז מה אני אעשה? אבל אם תסמני בעלתה. גם, נכון, אפשר. שני לבלק. נכון, למה לא לרד? לבלו. רד, בלו. יופי. דרך שנייה לכתוב את אותו דבר. דרך שנייה לכתוב את אותו דבר. למה הדבר הזה עובד? כמה סוגריים, נקודה. נכון. אז בשני המקרים מדובר בסטייל. מסקנה, אם אנחנו רוצים לגשת לתכונת סטייל, מה זה סטייל? CSS. אם רוצים לגשת לתכונת סטייל, CSS, אנחנו ניגשים לאלמנט שלנו, נקודה סטייל, וניגשים אל התכונת CSS, background color, איך אני אשנה לו את ה-background color לירוק? תשני background color background color ואנחנו רצינו green
שימו לב שכאן אני משתמשת בסינטקס אחר. אתם שמתם לב שזה, כשאתם כותבים את זה ב-CSS, היה שם המקף, ופה זה מאוד גדולה. כי בג'אבסקריפט אי אפשר לכתוב עם מקף, אין מקף, וכשאתה כותב, סליחה. יכול להיות שזאת הסיבה, אבל זאת עובדה, ככה צריך לעשות את זה. בג'אבסקריפט אפשר להשתמש באותם דברים, אתה יכול להשתמש כדי להגדיר שם של משתנה. בשם של משתנה אתה לא יכול עם מקף, אז גם פה אתה לא יכול. נכון. הסיבה שזה עובד זה בגלל ש... סלקטורים, CSSים הם בנויים כאובייקטים? ואז אפשר לשלוף מהם בצורה ששולפים אובייקטים? כן, באמת אובייקט. מאחורי הקלעים זה כתוב כאובייקט. והדרך הנוספת לכתוב את זה זה ככה. ואז הגעת בסיום המקף, כי את הולכת בדיוק לאותה, בדיוק לסינטקס. בגלל שיש מרחאות, אז אני יכולה לעשות את זה. ואז מה הוא יבחר רגע? אם את אומרת שפה... הוא קודם עשה את זה, ואחרי זה עשה את זה, אז זה מה שנשארנו איתו. טוב, זה אותו דבר, אין כאן משהו חדש, זה רק ורוד. הלאה, מה יעשה הדבר הזה? את הרוחב. נכון. ראיתם איך זה הקטין אותו? קודם היה 100% והקטין אותו. יופי. אז עוד פעם, אנחנו מדברים פה על סטייל. מה זה יעשה? יעשה גבול שחור, מה? נכון. קשה קצת לראות אותו כי זה שחור, בוא נעשה צהוב. ואז תראי את זה נגיד. או יהיה לו, כמה אופציה. אבל למה לא, למה אנחנו עושים את זה בג'אבסקריפט? זה גם יותר מדי דק, לא רואים. רואים. יתרון באמת היה לעשות יותר רחב, צדק. השילוב דברים הכי מגעילים שאחד לעשות. אבל העיקר למדנו מזה. תסבלו את זה קצת. ואני כדורגל יקרי שלי. גם אדום, גם פחות וגם צהוב. איך זה לא מדבר אליי, איך אני לא, אני לא שמתי לב. הבעיה זה לא תגיד לך, הבעיה זה, זה כן מדבר אליי. עזבו, בואו נעשה צבעים של בנות, ככה לא נסתבך. בסדר. עכשיו אין בעיה. יאללה, נקסט. אז בורדר היינו, פונט סייז. נכון. אז אני מקווה שהשתכנעתם שאפשר לגשת לכל התכונות CSS ולשנות אותם מהקוד של הג'אבסקריפט. אפשר לעבוד עם הסטייל באותו דבר גם על ה-HTML עצמו ישר? זאת אומרת, נגיד אני כותב ב-HTML... לא, רק בתוך הג'אבסקריפט. לא. ב-JavaScript. אפשר להכניס מתוך הג'אבסקריפט, אפשר להכניס לדום מתוך הג'אבסקריפט אלמנט? כן, כן, כן. אז add element as last child. מה הדבר הזה יעשה? ניחוש פרוע. זה אלמנט. מה אתם אומרים עושה create element? נכון, יוצר אלמנט בזיכרון, מאיזה סוג? נכון, ואז מה אנחנו עושים? אנחנו אליו, אל החדש הזה, אני מחזיקה אותו פה בתוך משתנה שקראתי לו let, מהיום מותר להשתמש ב-let, אוקיי? אני גם אסכם לכם מה ההבדל בין let ו-var, מרגע זה, איפה שאתם רואים let, הכל טוב, אני לא מחליפה יותר, זהו. אנחנו כבר גדולים. רגע, מה זה לב? אני אעשה את זה עוד מעט. אתם לא תרגישו את ההבדל. אני אסכם לכם את זה, אתם תראו שאתם לא תרגישו את ההבדל. זה ניואנס מאוד קטן, חשוב, אבל אתם לא תראו את ההבדל. תהיו ממוקדים רגע בזה, טוב? אז my h2 זה השם של המשתנה.
עליו אנחנו מוסיפים child text. הוא עצמו יש לו בן text. מה שאומר שזה כאילו עשיתי, נגיד הייתי כאן ב-HTML, אני לא ב-HTML, אבל נגיד הייתי, אז היה לי H2, ואז בתוכו יש לי text node. זה בעצם מה שעשינו כאן. עשינו אלמנט H2, ובתוכו שמנו את הטקסט הזה. אז נוצר כזה. האם הוא נמצא, האם הוא נמצא על המסך? לא, הוא לא נמצא על המסך. בשורה הבאה, אני ניגשת לאיפה שאני רוצה בדום, ושמה אותו ומוסיפה אותו, מכניסה, לא מעבירה, הוא עוד לא היה בשום מקום. הוא סתם ישב בזיכרון, תלוש מהדום, לא קשור לאף אחד, לא חלק מהעץ, אף באוויר, וכאן הוספתי אותו בתור בן של MyPR4. אז מה אתם מצפים לראות על המסך עכשיו כשאני אעשה save? איפה של MyPR4? New. שבתוך הפרגרף של MyPR4 יהיה H2, שבתוכו כתוב הטקסט A, R2. אז MyPR4, איפה הוא נמצא? מעל פה, מעל הכפתורים, נכון? זה בעצם כאן. בואו נעשה save, נראה. זה אפשר להעיף. והנה, הנה מה שעשינו, זה מה שעשינו, הדבר הזה. כן. מה H2? זה כבר מישהו קיים. כבר יש אחד כזה, הוא רק לא מחובר לדום, אז לא רואים אותו על המסך. ואז אנחנו מוסיפים אליו בן. אבל איך אני אעשה את הבן? על הדרך, יכולתי לעשות את זה בשתי שורות. יכולתי להגיד ככה. let son of my h2 מקבל document create text node, ליצור את הטקסט נוד, ואז להגיד my h2 תוסיף לו כבן את הדבר הזה. מאיזה סוג הבן? טקסט. הוא טקסט. הוא לא H2, הוא לא פארגרף, הוא לא LI, הוא טקסט. אלמנט מסוג טקסט? כן, עשינו כבר הרבה אלמנטים מסוג טקסט. זה אלמנט מסוג טקסט, זה אלמנט מסוג טקסט. אנחנו כל היום עושים את זה. זה טקסט. לא, הטקסט הוא טקסט נורמלי, ובגלל שהוא נמצא בתוך ה-H2 אז רואים אותו גדול. אבל הוא טקסט. זה כל משהו, הוא טקסט. איך אני מוסיף לבאדי? רגע, דבר דבר. אז כשאנחנו מוסיפים למשהו, הוא תמיד יתווסף בברירת מחדל בתור ה-last child. אם אני הוספתי את זה עכשיו על MyPR4, זה מוסיף אותו בתור הבן האחרון של MyPR4. לא היה לו בנים אחרים, אבל הוא היה לו, זה עדיין היה מוסיף אותו בתור בן אחרון. למשל, אם היה לו כאן איזשהו בן, למשל, היה לו כאן H3, אוקיי, היה לו כאן, היה לו את ה-whatever הזה בתוך MyPR4, ואם אנחנו מוסיפים את הדבר הזה, אז למה הוסיף אותו מעל? לא הוסיף אותו מעל, אני לא עשיתי כאן סייב. זהו. הוספתי אותו ב-MyPR4,
בתור בן אחרון, למה הוסיף לי אותו בתור בן ראשון? נכון שהוא הוסיף לי אותו בתור בן ראשון? אני טועה, אני לא רואה טוב. לא, הוסיף את זה בתור בן ראשון. נכון? כן. הפן שייל. בואו נבדוק כרגע, אולי אני בכל זאת כן טועה. כן, כי זה ה-H3 לא בתוך ה-P. גם הלא. כנראה בגלל שאסור לשים H3 בתוך P. LI, גם LI לא אמורים לשים בתוך P. כדי לעשות את זה באמת נכון, אני אעשה את זה רגע דיב. אז לדיב שלנו יקראו IP4, לא נורא. ואז אין בעיה לעשות את זה מה שרציתי. אוקיי. הנה. רואים שהוא הוסיף אותו כבן אחרון. אז באופן טבעי, באופן נורמלי, ברגע שאנחנו מוסיפים, במקום שבאמת מותר להוסיף, ראוי לציין, כשאנחנו מוסיפים במקום שמותר להוסיף, יש לזה כללים, הכללים שזה תמיד מוסיף את זה בתור last child. ומה אם אני רוצה להוסיף את זה במקום אחר? אז אני יכולה להוסיף לפני איזשהו child. איך עושים את זה? פשוט כותבים טיפה יותר. אז קודם כל יצרנו אלמנט. איזה אלמנט יצרנו בזיכרון? Div. יופי. עכשיו, a new div, ככה קוראים לו, append child. מה אנחנו יודעים על append child? מוסיף אליו בתור בן אחרון. אז אנחנו יוצרים כאן document, create text node, hi, I'm div and I'm new. Okay? אז מה יש לנו בסך הכל? new div, שיש בתוכו את הטקסט הזה. עד כאן בסדר? כן. לבחור תיק החדש קוראים a new div, ועליו כתוב hi, I am div and I am new. a new div, יש לו child שהוא טקסט, זה הכל. ועכשיו, אנחנו הולכים ותופסים את הפארנט שלו, my p4, insert before my h2, את a new div. אז למי p4 יש כבר שני ילדים, אתם רואים פה? למי p4 יש לו שני ילדים, יש לו whatever, ויש hi, I am new h2, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה ללכת ל my h2, זה אותו אחד ה-h2 הזה ממקודם, ולהכניס לפניו את ה-new div. אז מה יקרה? זה ייכנס בין ה-whatever לבין hi, I am a new h2. זה מכניס את זה לפני גם A וגם מה יהיה שתיים? רואים איפה זה הוסיף את זה? ביניהם. נכון. הוא הוסיף את זה לפני הבן שדיברנו עליו. הנה הבן, אוקיי? בגלל זה תסתכלו על הערה. Get the parent and speak about its children. ככה זה עובד. אנחנו מחזיקים את הפארנט, ואז אומרים insert before, וזה הבנים שלו. זה הבן שלפניו רוצים להכניס, וזה את מי להכניס. אז אם את תחליטי במיקומים של ה-H2 את המיקומים, אז לא יעבוד. זה לא יעבוד כי הוא עוד לא נמצא על המסך, אז אי אפשר יהיה להכניס לפניו אם הוא לא קיים. זה לא יעבוד בכלל. כן, כן. נכון.
יש עוד מלא דוגמאות. דוגמה הבאה. רגע, לא עשיתי קופי, סליחה. לא, זה דוגמה נוספת. במקום הקוד הקודם, קוד הקודם עכשיו הולך להיות בהערה, מה עכשיו יקרה? שנייה, אני ארענן את זה ככה. רגע, חכו רגע, את זה אני אשים שנייה בהערה, אני אעשה לזה סייב למצב הנוכחי כדי שזה יהיה יותר ברור. וזה הצעד הבא. הולכים לעשות את זה, מה יקרה למסך? יוצרים new div, מוסיפים לו טקסט, hi, I am new div, תופסים את הבאדי, ועושים insert before לבחורצ'י כזה, ה-new div, ו... מה זה הבאדי הזה? מה זה הבאדי? Get the parent and speak about its children. אז הבאדי זה ההורה. זה ההורה שבתוכו אנחנו עושים את ההכנסה של בן חדש לפני בן אחר. אז איפה זה ייכנס? זה ייכנס בין MP2 ל-MP3. נכון. כי גם MP2 וגם MP3 שניהם בנים של בדי, שניהם בנים ישירים של בדי, ואנחנו מכניסים את זה לפני MP3, נכון מאוד. אז את ה-new div אנחנו נראה פה לפני הדבר הזה. אז יש לנו פה את ה-whatever, ופה אנחנו לא רואים אותו, אבל הוא כאן, הנה זה זה. הוא מעל ה-whatever. בואו ננסה, save. ובאמת מעל ה-whatever קיבלנו את הבן החדש. הנה הוא. מעל ה-MP3. יש סינטקס נוסף שאפשר לעשות את זה גם כך. במקום הסינטקס הזה. document נקודה body insert before. document נקודה ושם של ID? לא. יש דברים מאוד בודדים שאפשר לעשות אותם, אז בגלל זה אני לא כל כך אוהבת ללמד את הדברים האלה, כי אז אנשים נורא מתאמצים לזכור אותם, אבל זה שווה בדיוק בשביל לעשות עם זה פעולה אחת. אז תעזבו אתכם מזה, אל תבזבזו תאים אפורים בזיכרון על זה. אם אתם זוכרים את זה, זה יעבוד לכם ב-100% מהמקרים. שימו כל CSS סלקטור, זה יעבוד. דוגמה הבאה. ואם אני רוצה להוסיף משהו לפני איזשהו ילד,
לפני, אחרי. עשינו לפני. מה הדבר הזה יעשה? קודם כל יצרנו בזיכרון דיו. אחרי זה יצרנו פארגרף. אז יש לנו מי דיו ויש לנו פי אחד. בתוך הדיו יצרת פי אחד? אז בואו נצייר את זה, זה כבר מתחיל להיות מסובך. אז יצרנו דיו, ואז לדיו הכנסנו פי אחד. אוקיי, אז הנה הדיו שלנו. שבתוכו שמנו פי אחד. אוקיי, אז בתוך מי דיו יש פי אחד. לא משמעות של פי אחד, זה כמו נגיד H1? כאילו, לא, מה, לא, מה, זה מה? סתם שם. כי אין לו... זה דיו. זה ניסוק טקסט. אין לו באמת... לא, גם הדבר הזה זה סתם מצביע בזיכרון, זה לא... אין לו ביטוי, זה לא שיש אלמנט שקוראים לו פי אחד, או אלמנט שקוראים לזה מי דיו. יש לנו בסך הכל במציאות, יש לנו דיו ויש לנו פי. זה סתם שמות פה בתוך הקוד שלנו. אז לקחנו את הדיו, שמנו בתוכו בין... שיצרת עוד פי, חשבתי שיצרת עוד פי בפנים. לא, יש לי בינתיים רק שני אלה. יש לי דיו ופי. אוקיי, הלאה. פי שלוש. גם פי שלוש זה פי חדש. ואיפה אנחנו מוסיפים אותו? מי דיו. הפן צ'יילד פי שלוש. תחת פי אחד. נכון מאוד. אז כאן התווסף לנו פי שלוש. ממשיכים. פי שתיים, document, create element, פי. פי שתיים, הפן צ'יילד, היי, I am פי שתיים. אז יוצרים פי שתיים ולא יש טקסט, אבל מה אנחנו עושים עם הפי שתיים הזה? בינתיים לא הוספנו אותו בשום מקום. שורה 57, אנחנו ניגשים למי דיו ועושים insert before. את הפי שתיים החדש הזה, לפני פי אחד next sibling. מה זה sibling? אח. נכון. מי האח של, מי האח הבא בתור אחרי פי אחד? פי שלוש. אז מה אמרנו כאן? insert before, האח של פי אחד. אז איפה? נכון מאוד. אז פה בפנים, פה בפנים, ביניהם, פה, אנחנו מכניסים את הבחורצ'יק החדש, שזה הפי שתיים, שכתוב עליו הטקסט הזה. זה פי שתיים הזה, הסוג שלו זה, לא הסוג, אלא השם שלו, פי שתיים. אז יש לנו פה פי שתיים, שכתוב עליו, היי, I am פי שתיים, ודחפנו אותו בין פי אחד לפי שלוש. ממשיכים. Document, query selector, body, append child, my div. אז איפה כל הבלגן הזה יתווסף על הדף? בשורה התחתונה של הקוד. של הבאדי. שמוסיף אותו, של הבאדי. נכון מאוד. אז בואו נסתכל, שורה התחתונה של הבאדי, נעשה סייב. הבאדי מסתיים פה, ממש בסוף. ובואו נעשה סייב ונראה אם באמת מה שציפינו. ואכן... למה הדבר היחיד שאני רואה כאן זה היי, איי, אמפי שתיים, אני לא רואה שום דבר אחר. לא שמתי, כי זה מה שאני... נכון, כי לא שמתי לפי אחד, לפי שלוש, למי דיו, לא שמתי כלום. אבל אם אני אעשה עכשיו אינספקט, מה אני רואה? כל המבנה שלנו נמצא שם. הנה הדיו שלנו, בתוכו יש לנו את הפי אחד, אחרי זה הפי שתיים, ואחרי זה הפי שלוש. כל הדיו. כל הדיו נמצא כאן, בסוף הבאדי, לדבר האחרון בבאדי הדיו הזה.
כל הבלגן הזה יתווסף פה למטה, וכאן רואים אותו. במקום להגיד פי 1 נקודה next sibling, יכולתי להגיד פי 3. אבל אז איך הייתי מראה לכם next sibling? ואיך הייתי מבלבלת? אז על הדרך. לא, ברצינות עכשיו? כן, אפשר לשים את זה פשוט פי 3. אין בעיה, אפשר להגיד פי 3, אבל על הדרך אנחנו רואים מה זה ה-next sibling. Next. נסגר בטעות. אוקיי, החלפה של אלמנט. יצרנו אלמנט חדש מסוג H3. הוספנו לו טקסט נוד. מצאנו על המסך מישהו שקוראים לו מי אלם. ניגשנו אל ההורה של מי אלם, והחלפנו את הבן שקוראים לו מי אלם עם ניו אייט שלוש. מה התוצאה? במקום הדבר הזה יהיה כתוב לנו Hi, I am new, H3. נכון. Want to save? תסתכלו לכאן. ואכן. אז ניגשנו אל ההורה של מי אלם והחלפנו את אחד הבנים שלו. כל כך פשוט, מי אלם, בוא ניגש להורה שלך ונגיד לו להחליף את אחד הבנים. אז זה נכון שאני מחליפה את מי אלם, אבל הכי קל לי בעולם להגיד מי אלם, parent node, אם אני רוצה להחליף את מי אלם, אז אני אגיד מי אלם, parent node, replace child, ייתן את הצ'יילד החדש, במקום זה שאני לא רוצה, שדרכו ניגשתי להורה. אבל את מחליפה את ההורה, לא את הצ'יילד. לא, מחליפה את הצ'יילד, נחלפנו, הרגע עשינו את זה. היה כאן, לפני שנייה, היה כאן, IMH4, היה זה. אם אני אחזיר את הגלגל לאחור, ככה, יש לנו IMH4. אם אני הולכת להריץ עכשיו עוד הפעם את הקוד הזה, אם אני אעשה עכשיו save, IMH4 מתחלף ויהיה בו IMNew H3. 3, 4, ו... וזה לא רק את הטקסט הפנימי, זה גם את האלמנט. בוודאי, החליף את האלמנט לגמרי. זה רק אלמנט. Replace אלמנט. אבל אם זה רק אלמנט אחד, זה ההורה. זה לא החליף את ההורה. זה לא יחליף את מי אלם. אנחנו בעצם ניגשנו למי אלם, ההורה שלו, מי זה ההורה שלו? בדי.
אינספקט. חשבתי ש... נכון? זה... חשבתי שה-H4 הוא בעצמו ההורה. זה לא החליף את ההורה. כן. זה רק החליף את ה... היה כאן H4 קודם. אנחנו רואים את ה-H2 מעליו. אז parent node זה הבאדי. רואים את ה-LO. מה? parent node זה הבאדי. parent זה הבאדי? כן. כן. דוגמה הבאה, הסרה של אלמנט. כדי להסיר אלמנט, אנחנו פשוט עושים LM remove. אז query selector myp2, מי זה myp2 עכשיו? זה מי שנמצא מתחת לזה. myp2. הנה, myp2. אוקיי, זה כל, myp2 זה כל האלמנט הענק הזה. כשאני אעשה עכשיו סייב, כל האלמנט הענק הבולט הזה הולך להיעלם. שלוש, ארבע. פוף. אז אלם נקודה רמוב. אי אפשר להסיר על ידי שם הזה, כאילו על ידי ID, למה צריך לשמור? אבל זה מה שעשיתי. לא, אבל יצרת משתנה שלתוכו הכנסת את האלמנט. כן, כזה. ברור שאפשר. זה היה נוח. שלוש, ארבע, ו... כן. אנחנו יכולים גם לתת לצורך העניין איזשהו ID, ואז לתת לו אלמנט של CSS בסיסי. מה לעשות? הרי אני יכול להחליף פה אלמנטים או להוסיף אלמנטים או להוריד אלמנטים. האם אני יכול לצורך העניין אם אני מוסיף דיפ לתת לו גם ID? ולרשום את כל הפטייל שלו ב-CSS, שישה מזה ושישה מזה. ברור. כן? כן. אם ה-CSS יושב בשקט ומחכה עוד לפני שהאלמנט קיים, הכל בסדר, כשהאלמנט יקום ויתווסף לדף, הוא יתפוס את ה-CSS שלו, בוודאי. כן. מה שעשינו בבוקר עם זה דאטה. יכול להיות, כן. דוגמה הבאה, דבר חדש. ניתן מתוך הקוד שלנו להוסיף לרשימת הקלאסים קלאס חדשה. אני מחפשת את myp5, מוסיפה לקלאס ליסט שלו בורדר, בוא נראה מי זה, זה היי אבריואן הזה. ברגע שאני מוסיפה לו bordered, יש לי פה ב-CSS, כבר יש לי את ה-bordered הזה, רק חשוב לקשר את ה-HTML עכשיו, כי אחר אנחנו לא נראה את זה. קישרתי כבר, שכחתי. כן, עשיתי את זה עם copy-paste. אז myp5, ואנחנו מוסיפים לו bordered. myp5, איפה אותו? זה היה יפה. 54. 54, אז למה לא הוסיף לו? כי לא עשיתי קליק על הכפתור. ה-button was clicked, צריכה להיות מקושרת לאחד הכפתורים. האם קישרנו את אחד מהם? הנה. button add was clicked. אוקיי, מוכנים? אז הוספנו עכשיו את הפונקציה הזאת. היא מקושרת אל הכפתור הזה. קליק. ואפשר גם להסיר את הקלאס. button remove was clicked. עוד הפעם, אנחנו עושים class list remove, bordered. button remove was clicked זה הכפתור השני, אז add border הוסיף אותה, remove border.
Add border, remove border. אני עושה את זה, אני נורא ועושה את זה כל היום. אז זו טכניקה מאוד חשובה, ברגע שאנחנו מוסיפים איזושהי קלאס, זה משנה את המראה של המסך. היי, טכניקה מאוד מאוד חשובה. אז תוך כדי ריצה אפשר להוסיף לרשימת הקלאסים. אפשר להוסיף ולהפחית קלאס. ממש אם נסתכל על זה פה, נעשה ככה אינספקט, אנחנו ממש רואים שיש לו את הקלאס הזה. אם אני ארחיב את זה פה, אנחנו ממש רואים את הבורדר. בוא נעשה רימוב, נעלם. עד, התווסף. זה ממש קלאס שמתווספת ונעלמת תוך כדי ריצה. מה הפונקציה הבאה עושה? Change all background color to purple. מה היא עושה? משנה את הרקע לסגור. אבל של מי? צריך בכל זאת טיפה לקרוא. בכולה, של הפאזל. שמתם לב למשהו מיוחד במילה הזאת? אול, כל הפיר. נכון. כשאנחנו עושים query selector, את מי זה מביא לנו? את הראשון. את הראשון שעונה על ה-CSS שמסרנו. אם אנחנו עושים query selector all, זה מחזיר לנו את כל מי שעונה על ה-CSS selector. איך הוא מחזיר לנו את זה? כאוסף, כמו מערך. ואז אנחנו יכולים לרוץ על כל האוסף הזה, למשל עם לולאות for each. אפשר גם לרוץ על זה בלולאות for אחרות. אבל הנה עכשיו אתם מכירים גם את for each. כך משתמשים בה. אז אם יש לי אוסף או מערך, אני יכולה להגיד נקודה for each. ואז הוא מבצע for על כל מי שהיה רשום לפני המילה for each. בוא נעשה את זה בסינטקס אחר גם. בוא נעשה את זה עם for רגיל. בסדר מסוים? בסדר של המערך. אז את אותו דבר יכולתי לעשות ככה. var my arr of p's. מקבל documents query selector all p. ואז אני יכולה לעבור על זה, אם למשל עם for off. אז לזה נקרא v2, זה v1, ובואו נבדוק שהן עובדות לנו. כרגע זה מקושר ל-V1. בוא נעשה קליק, ולא קורה כלום. מה עשיתי לטר? לא עשיתי כאן זה. קליק, וכולם קיבלו צבע רקע פרפל. בוא נעשה פה כדי שנראה את ההבדל, נעשה את זה פינק. ונקשר פה ל-V2. וקליק. אז מה למדנו? Document Query Selector All מחזיר לנו את כל אלה שעונים על הקריטריון. אחרי זה אנחנו עושים איתם מה שאנחנו רוצים, למשל עוברים עליהם בלולאת for ומשנים לכולם את ה-background color בסטייל שלהם. זה אחד הדברים הראשונים שלמדנו שם למעלה, לשנות בסטייל את ה-background color.
אז הנה שינינו אותו לוורוד. כן, עכשיו דבר חדש שלמדנו, מותר לנו לרשום אוסף, נקודה for each, ואז אחרי זה להגיד מה אנחנו רוצים שיקרה לכל אחד כזה. הסינטקס פה הוא טיפה שונה. אנחנו, הקרנט הזה, שאנחנו פה משתמשים בו כמילה סימבולית, פה אנחנו שמים אותו בתוך הסוגריים העגולים, זה רק מילה סימבולית, אפשר לקרוא לזה מה שאתם רוצים, רוצים לקרוא לזה וואי וואי וואי, אין בעיה. בואו נעשה את זה אדום. נקשר את זה ל-V1. וקליק. ועובד גם אם אנחנו משתמשים במילה וואי וואי וואי. למה? כי זה סתם מילה סימבולית. בדיוק כמו שפה זה סתם מילה סימבולית. הוא רץ על אינדקסים? כן, הוא רץ עליהם אחד אחרי השני לפי הסדר. מה המשמעות של של האופרטור? כי זה הפוך פה, זה לא גדול או קטן שווה. באיזה שורה? 98. אוקיי. האופרטור שווה... חץ, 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 תחשוב על זה. כל Y הולך אל... מה שאני רושם כאן. y נקודה style נקודה background color red. תחשוב על זה ככה. זה עובד, אבל אני אצטרך לכתוב את זה קצת אחרת. אני אצטרך לכתוב כאן את המילה function. ואז זה יעבוד. זה סינטקס. זה או שאתה כותב כאן את המילה function או שאתה שם פה חץ. אל תפחדו מה-for each הזה, אנחנו עוד נעשה את זה הרבה פעמים. לא להיבהל מזה עכשיו. חשיפה הראשונה, נעשה את זה עוד הרבה. אבל המשמעות של החץ זה מה שקורה... תעשו את זה עם החץ. תעשו את זה עם החץ, זה הדרך היותר פופולרית לכתוב את זה. וזה בעצם אומר מה יקרה לכל אחד. כל אחד, נכנה אותו וואי וואי וואי, ואז בתוך סוגריים כאן, מה נעשה לכל אחד שנמצא בתוך האוסף. אז בואו ניתן איזה שם קצת יותר נורמלי, current. כל אחד באוסף, מה נעשה לו? ניקח אותו, את הסטייל שלו, את ה-background color שלו, ונעשה לזה red. טוב? יופי. עכשיו תרגילים. אז תרגיל ראשון. ואל תסתכלו על הקוד שלי, בגלל שהקוד שלי הוא הפתרון. אז לא להסתכל על זה, אני שמה לכם פה את התרגיל. אוקיי, תרגיל. הוסיפו שני כפתורים על המסך, אחד שיחביא את כל ה-P-Elements ואחד שיציג את כל ה-P-Elements. מה אני צריכה לעשות? אני צריכה לכתוב עכשיו קוד JavaScript שיוסיף על המסך שני כפתורים, function add to buttons אחד שיחביא את כל האלמנטי P ואחד שיציג את כל האלמנטים. רגע שנייה, רגע, אני לא בטוחה רגע שאני רוצה לתת לכם את זה. כן, כן, בסדר. כן, זה לא קשה מדי. אוקיי, document נקודה. נקודה create element, אני חושבת, אולי קודם ניצור את זה. אז create element. כן. אוקיי.
זה צריך להכניס לתוך משתנה בטח. בוא נוסיף אותם קודם על המסך, בסדר? בוא נדאג שהם יהיו על המסך. אז create element button, להכניס למשתנה, כן, סבבה, צודק. let btn1, כן. אוקיי, okay. יופי. צריך לעשות לו, צריך להכניס לו תכונה של on click, כדי להסתיר אותו. כדי להסתיר את הפיז. בוא נראה אותו קודם על המסך. אז איך נוסיף אותו למסך? בסוף הבאדי. כן. נכון. אני אראה משהו על המסך? לא. למה? כי אין לו כלום. זה לא שאין בו כלום, זה פשוט הוסף כפתור. מה עכשיו? אוקיי, עכשיו אני אראה משהו על המסך? כן? ויופי, משימה אחת הצלחנו. לא, אז לעשות עוד כפתור. נכון. אוקיי, אז מה לעשות? אולי נכתוב עליהם משהו אחר במקום קליק מי. אז קליק טו הייד אול פי אלמס. זה אחד. וזה יהיה btn2 click to show all plms ארוך מדי אוקיי. שורה 130 לשנות ל-BTN 2. מה קרה פה אבל רגע? BTN, אחרי הפרט 129 ו-130. אוקיי, יופי. אוקיי, מה המשימה הבאה? אחד צריך להסתיר את כל ה-P-Elements, ואחד צריך להציג את כל ה-P-Elements. אז מה נעשה? אז צריך להוסיף תכונה של און קליק לכפתור. סט אטריביוט? לא, כי אין לו אטריביוט. עד אטריביוט. כמעט. אדיבנטלי זה טוב, אני לא... עשיתם את זה בשיעור הראשון. אחד השיעורים הראשונים עשיתם את זה, שכחתם כבר. אדיבנט ליסנר און קליק. נכון. אדיבנט ליסנר. ולא און קליק, קליק. אד איבנט ליסנר. זה לא און קליק? זה השם של האירוע, לא? אני חושבת שזה השם של האירוע. לא. אם אני לא מתבלבלת. קליק, ובוא נעשה רגע פונקציה. אז
אפשר או פונקציה או לכתוב פה את הקוד, מה אתם רוצים? אפשר... אוקיי. למה? אפשר דוקים על קוד לסלקטור, סלקט אול פי, זהו, ואז נקודה רימור. נכון, אז מה אני צריכה לכתוב כאן? דוקימנט נקודה query selector all בסוגריים נקודה רימור. דוקימנט נקודה query selector all פי ואז for each? אפשר פשוט לעשות רימור נקודה רימור? לא, זה לא יעבוד. כן, אין דבר כזה להגיד נקודה רימוב, זה קבוצה גדולה של דברים. אני לא יכולה להגיד קבוצה רימוב, לא, אני צריכה כל אחד מהם להגיד עליו רימוב. כל סלקטור. עדיין, document query selector all p נתן לי עכשיו ביד, כמו מערך, יש לי ביד מערך. האם זה עוזר לי להגיד מערך, רימוב? לא. אני צריכה לכל אחד ואחד מאלה שבתוכו להגיד עליו רימוב, בסדר? אז אני יכולה for each, ואני יכולה גם, אם זה עדיין מבלבל קצת, אז אני יכולה לעשות let all p's, נקבל את זה, ואז לעשות to let for, current מתוך all p's ואז איך אני אחביא אותם? current current נקודה style נקודה display none מה אני אעשה את העבודה? טוב, בואו נבדוק את זה. אז הראשון מסתיר, נכון? Hide all p elements. רגע, זה... button אחר. inspect. Hide all p, לא, לא הוספתי את זה. נכון, כי לא, זה לא יהיה כתוב שם. זה כן מוסיף את זה. Add event listener. Add event listener, click. כן, בסדר, חשבתי שאולי טעיתי. זה כן רק קליק. קליק, ואז נתנו כאן את הפונקציה הזאת. Add event listener, רק לוודא שכתוב נכון. אוקיי, btn1, add event listener, קליק. מה זה הסימנים למעלה? הסימנים, הפור לופ, במקום הסימנים אני לא. כאן. זה בעצם הפונקציה שתרוץ בעקבות זה שקרה קליק. אני ממש נותנת כאן את הפונקציה שתרוץ, יכולתי לעשות איתה ככה, זה מה ששאלתי אתכם מקודם. שאלתי אם אתם רוצים שנעשה כאן פונקציה שנגיד יקראו לה hide all p's. נכון. נכון, ואז אני משאירה בלי זה. בלי זה, ככה, רק את השם שלה, ככה, או לכתוב אותה ממש פה עם הסימן הזה. כן, אז נעשה את זה ככה. בזמן שאנחנו עושים קליק hide all p's, בואו ננסה את זה עוד פעם. hide all p elements. למה אני לא רואה את button 2?
כי? כי לא הוספנו אותו. נכון. לא, כן הוספנו, הנה. כן, הוספנו אותו. בדי. button אחד, create element button, הוספנו את זה, וכאן btn2 append child show all elements document query selector body append child btn2 137 זה לא אמור לשנות. לא אמור לשנות, נכון. אני חושבת שכאן בגלל שלא סיימתי לכתוב את זה, גם לא. כן, יש איזשהו משהו, איזושהי שגיאת כתיב או משהו כאן שגרמה על זה. לא מפחיד אותי, לא מדאיג אותי. קליק וכאן. show all piece. כן, אתה יודע, כל יום פותרים את זה אחרת. אתה כל יום קם בבוקר, פותר תרגיל בצורה אחרת לגמרי, אתה אף פעם לא זוכר. היי, זה היה, זה היה שם. אני התלטעת, אבל... מעדיף? ממש לא, ממש ממש לא, בחיים לא לזכור בעל פה פתרונות, תמיד לבוא פרש ולפתור, להשתמש בלוגיקה שיש לך באותו רגע. גם בסדר, כן? בסדר גמור. אוקיי, עכשיו בוא נראה רגע כשאני עושה hide all piece. BTN1, אני רוצה אותו הייד. בואו נראה עכשיו את זה ככה. BTN1 create text node ILP, זה עוד הפעם, זה עוד הפעם, כן כן, יש כאן איזשהו משהו בקוד שכתוב לא טוב. בוא נמצא את זה לאט לאט. זה משהו בשורה הזו. hide all peas, function, hide all peas. הבנתי, זה הסוגריים העגולות האלה. צריך לתת את השם של הפונקציה ולא קריאה לפונקציה. כשאני שמה סוגריים עגולות, זה קריאה לפונקציה, זה לא השם שלה. עכשיו זה בסדר. אבל אם זה בלי קריאה, איך הפונקציה תרוץ? אני מוסרת אותה לאיבנט ליסנר, והוא יריץ אותה, אני רק מוסרת אותה. הוא יריץ אותה ברגע שיקרה האירוע הזה. אז אם, היה, אם הייתה בפונקציה הזאת ריטרן, זה היה מחזיר את זה לאיבנט ליסנר, ולא ל... להייד, כי זה מחזיר למי שקורא לו? נכון, זה לא היה חוזר בעצם לשום מקום, נכון. אי אפשר לעשות, אי אפשר לעשות ריטרן מפונקציה שמיועדת עבור event listener, נכון. אוקיי, אז מצאנו כאן את כל הפיס, בואו נעשה לוג לכל הפיס שלנו. לוג all פיס. ובואו נראה מה יקרה כשאנחנו לוחצים על זה. אז אני הולכת לקונסול וקליק.
ובאמת הוא תפס את כל הפיז, אנחנו רואים שזה עובד טוב. None is not defined. אז כאן הדיספליי צריך להיות אם כבר none. ככה. אם את שמה גם סתם גרשיים, כאילו, נהיה בלי כלום בלי מלא. וזה עובד. היה חסר לי פה פשוט גרשיים. מה השאלה? לא, עובדת נאן. לא. דיספליי יכול להיות או נאן, או הידן, או בלוק. יש לו כמה תכונות ספציפיות. אין מרחוק. תכונה ספציפית. כן, כן. אוקיי, עכשיו נתנו להם דיספליי נאן, ועכשיו בואו נראה רגע את ההפך. דיספליי בלוק. יופי, כן, עובד טוב מאוד. מה? זה מספק. כן, כן, עובד מצוין. אז שואו והייד. אוקיי, זהו. אז אתם אומרים שבפתרון כאן עשיתי את זה קצת אחרת, בואו נראה איך עשיתי את זה באותו יום. אז add, hide and display buttons to screen. אוקיי, אז קודם כל עשיתי כפתור אחד, קראתי לו button hide ואחד button show. לבטן hide create element button. התחלה אותו דבר. נכון? התחלה אותו דבר. inner html hide all p, אוקיי, set attribute on click, hide all p, query selector, body append, אותו דבר, למה אתם אומרים זה שונה? בדיוק אותו דבר. רגע, אבל פה, באתר עצמו כן קראת לפונקציה עם סוגריים, זה נמצא בתוך גרשיים. כי עשיתי את זה עם set attribute. נכון, אבל זה אותו אפקט. התייחסתי אליה כאילו זאת אטריביות. אז למה זה במרכאות? כי כאילו מה עשיתי, הוספתי לאלמנט עצמו כמו כאן, on click, כאילו בתור אטריביות. כן, הוספתי את זה כאילו זאת אטריביות, במקום כ-event listener. האמת אבל שסמנטית זה פחות טוב. ה-event listener סמנטית יותר נכון. כי זה להוסיף event listener. זה לא בדיוק אטריביות, זה עובד. זה עובד כשמוסיפים את זה ככה כאטריביות. אבל זה יותר, סימנתי את זה קצת יותר נכון. שניהם טובים, שניהם בסדר. האמת היא שאתה עושה קליק, ובאטריביות עושה און קליק. נכון. כי תחשוב שכאן זה בדיוק און קליק. האטריביות היא און קליק. אז אני צריכה לכתוב את זה כמו שזה. זאת האטריביות. האטריביות של HTML בלבד. נכון. זה האטריביות של ה-HTML, וכשעושים event listener, add event listener צריך לכתוב כאן את השם של ה-event בלי המילה on, ולמסור את הפונקציה, לא לקרוא לה, למסור אותה. אנחנו פה מוסרים אותה, לא קוראים לה. סוגריים עגולות זה לקרוא לה ולרשום את השם שלה, זה למסור אותה. אנחנו בעצם אומרים הנה זאת הפונקציה. זה לא תריץ לי את הפונקציה, זה הנה זאת הפונקציה. כך עושים את זה, זה הסינטקס של Add Event Listener. נכון, נכון, נכון. אוקיי, תרגיל הבא, יותר קל. תוסיפו לינק לגוגל. אוקיי. function add link to google. אוקיי, אני ready. תכתיבו let link עכשיו document.create.element. יפה. יפה. כן. יפה. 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 יפ
צריך להכניס אותו לדף עצמו. אוקיי. אתם יכולים לעזר. לינק, איך קראת פה? לינק נחמד, ככה אמרת. אז לינק נחמד. כן. לפי של לינק. כן. הפנט צ'ייל. נכון. כן. כן. אז פה צריך להכניס את הלינק עצמו, זה לא יהיה דוקומנט נקודה מה אבל. קריאי טקסט מאוד. אתם צריכים שיהיה כתוב משהו על ה... כן טקסט, זה כאילו... סייבר, לא טקסט. לא, אבל בתוך הלינק יש לך גם את מה יהיה כתוב על המסך. אוקיי. כן. I'm scared of GPT. כן. מה עכשיו? צריך להגדיר את האטריביוט סורס של ה-A. יפה. או שזה HREP. document HREP. נכון. יפה. זה מה שרציתם להגיד? כן. אז צדקתם. ובואו נוסיף את זה בסוף הבאדי. אז מה? וואי סלקטור, באדי. נכון. נכון. בן שאלד מי? יאללה, בוא נבדוק. הייתי בטוח שקודם זה גם אנגלית שלא הבנתי. נחמד. ורגע, אבל go to google לא עובד, למה? האם קוראים לאטריביוט הזאת סורס? לא, זה HREP. נכון. שני זה הסורס. עובד. כל הכבוד. בוא נעשה... כאן. מה האחרון היה? אה, זה הכפתורים טוב, אין מה לעשות. אני נבק אליהם. לא, אבל אני רוצה לקרוא אותו. אני רוצה שזה יהיה בתוך דיב. איך אני אעשה את זה בתוך דיב? כי אני לא רוצה את זה דבוק ככה. אבל את יכולה לשנות את הסטייל שלו. יאללה, בוא נלך על זה. אז מה נעשה לו? אפשר, אבל הציעו כאן משהו אחר. נקודה סטייל. כן. נקודה סטייל. נכון. אני חושב שזה פשוט נגיד כי דיב הוא ממש גמיש אבל הוא לוקח מקום. דיב לא לוקח באמת מקום, הוא שקוף, אבל לא משנה, סבבה, דורון טוב, יופי, עובד. סיימנו גם את זה. Load and load, load event happens when the top, זה כבר לא קשור. זה כבר לא קשור, זה משהו אחד, כלומר זה לא תרגיל. אוקיי, האיבנט של load. איבנט מאוד חשוב. The load event happens when the browser has completely finished loading the page. Okay? ברגע שהבראוזר
סיים לגמרי לטעון את הדף, האירוע הזה מתרחש. אז מה יקרה אם אנחנו מוסיפים את הקוד הזה? שאלה די טריוויאלית, אל תחפשו קאצ'ים. נכון, ברגע שזה סיים, כן, בדיוק. כן, ויהיה לנו גם את כל הפרטים של האיבנט. לאיבנטים יש מידע מצורף אליהם. הלאה, אירוע נוסף, נקרא DOM Content Loaded. DOM Content Loaded זה האיבנט כאשר הדפדפן סיים לטעון את הדום, וזה קורה עוד לפני הלואוד. זאת אומרת שהוא עדיין לא סיים להעלות את כל הריסורסס, כמו תמונות למשל. הרבה פעמים זה מספיק טוב לנו, כשאנחנו יודעים שזה סיים לעשות את הדום קונטנט לואודד, זה זמן מספיק טוב בשבילנו לבצע שינויים על המסך. בוא נראה מתי קורה הסדר ביניהם. מה? לא, גם היום זה ככה, מאוד חשוב. לא, היום עולה לך אתר מוציא. ממש לא. הייתי ילד אדם, הלך למבדקות. אז בוא נבדוק מה המצב, מה שלומיהו. אתה איתי על זה? בוא נבדוק מה שלומיהו? בוא נבדוק מה שלומו. אוקיי. עכשיו בכוונה הטכניון ייתן אינטרנט מהיר. הנה, הייתי יותר מהירה ממנו. מה, אין פוטר לה? הוא עדיין עולה. הוא לא נגמר. אין לו פוטר? יש לו, כאן, בלמטה. יכול להיות שהוא פשוט לא סיים לצייר את עצמו. לא, לא, אחי. הוא עדיין, אבל אתם רואים שהוא עדיין מצייר את עצמו. זה פוטר? כן. יש מצב. עושים את זה אחרת. כן, בקיצור, היהו היום, למרות שהוא סופר מהיר, אני לא יודעת מתי ראיתי אותו כזה מהיר, או לא מספיק לבנות את עצמו. הרבה אתרים לא מספיקים לבנות את עצמם. אם אנחנו נסתכל עכשיו על ה-F12 של הנטוורק. שימו לב, סתכלו על הנטוורק עכשיו. אוקיי, disable cache, בבקשה. יהו מתחיל את העלייה שלו. מסתכלים? Enter. עולה, ועולה, ועולה. חכו, לא נגמר. ועולה, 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 ועולה. וממשיך. תראו כמה בקשות נוצרו. מדובר באלפי בקשות. מה המטרה בצורה כל כך? כדי שהיוזר יראה כמה שיותר מהר איזשהו קונטנט, ורק אחרי זה ימשיך לבנות את שאר הקונטנט. טוב, אז getting ו-setting attributes, ראינו את ה-set attribute, כדי לקחת attribute מתוך אלמנט, אנחנו משתמשים בתכונה ההפוכה, get attribute. כן, אז אם יש לי למשל, אני רוצה כאן. זה מביא לך attribute קיים? זה מביא לי attribute קיים, כן. אני למשל אעשה כאן log ל... פה יש לי שאלה. כן. איזה סנריו נצטרך להשתמש באחד מהדברים האלה? איזה מה? סנריו. Non-stop, בלי, באמת בלי הפסקה. כאילו, אני רוצה לחשוב על... ממש בלי הפסקה, כאילו כל הקוד שלך היה מפוצץ, מפוצץ, מפוצץ בדברים האלה, כל הקוד שלך,
זה יהיה, לא יודעת, 50-60 אחוז מהקוד שלך, יהיה דברים שכתובים פה. כל הזמן, אתה ניגש לאלמנטים, משנה אותם, משנה את האטריביוט שלהם, לוקח מהם את האטריביוט, משנה את התוכן שלהם, בונה את המסך מחדש. אבל אם יש לך אינטנס, זה לא יש לי משהו שמוגדר, לא משנה את זה עם ג'אבסקריפט, זה לא תהליה של האתר, כי זה עוד קוד שהוא... אוקיי. זה כפילות כאילו מיותרת, לא משנה. איפה אפשר לראות את זה באתר של יאו, את כל הדרך הציבורית? לא תראה. אין לך גישה לקובץ ג'אווה? בטח שיש לך, אבל זה נורא קשה לקרוא את זה. מה השורת קוד הזאת תעשה עכשיו? מה הדבר הזה יעשה? זה ידפיס לך את האש למעלה. נכון. זאת אומרת, הוספנו. הנה, רואים את זה? אז גט האטריביוט זה ההפך. עוד רגע, זה כבר נגמר, אני יודעת שזה מלא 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 דברים חדשים וזה המון סבלנות וריכוז, אחד אחרון, טוב? אחד אחרון ויוצאים מהפסקה. דוגמה אחרונה, איבנטים. אז אנחנו מוסיפים, יש לנו כאן שני אלמנטים שמקושרים ל-my function. אתם זוכרים אותם מההתחלה של היום? נזכיר לכם, inspect. זה מקושר ל-my function וזה מקושר ל-my function. זה מקושר וזה מקושר. אני הולכת לפתוח עכשיו את הקונסול, לנקות אותו, וללחוץ על כל אחד מהם, ועל זה אני הולכת לעשות קליק, ופה אני הולכת לבחור משהו. מה אתם מצפים שיהיה פה בקונסול? זהו, שאלה אחרונה. מה זה טארגט? אז קודם כל, הדפסנו פה את האיבנט. אם לחצתי על הכפתור, מה היה האיבנט? נכון. אם אני לחצתי, בחרתי משהו בתיבת סלקט? Change, נכון. זה ייתן לי את האיבנט כולו. כשאני אגיד איבנט טייפ, זה ייתן לי קליק או צ'יינג'. הלאה, target. הטארגט, אם לחצתי על הכפתור, הכפתור הוא הטארגט. אם בחרתי מתיבת הבחירה, הטארגט היא תיבת הסלקט. inner html מה יהיה לי? אם לחצתי הכפתור, מה יהיה inner html? I am button, נכון מאוד. למה? כי זה מה שכתוב. כי זה inner html שלו. בוא נעשה לזה inspect. זה inner html. inner html זה מה נמצא בין התג הפותח לתג הסוגר. I am button. אם אנחנו כבר על זה, אז מה יהיה לי כאן? מה שנשאר לי שם, פריז, או מה ש... לא נכון, לא נכון. הנה ה-HTML, מה יהיה? של תיבת סלקט? כל האופשן, אופשן, אופשן הזה. זה הנה ה-HTML שלה. כי זה הנה ה-HTML שלה, אם אני אבחר משהו מכאן, מהתיבה הזו, מי הנה ה-HTML שלה? זה הנה ה-HTML שלה, אופשן, אופשן, אופשן. שלוש אופשנים. אבל הם לא כאילו... בתוכו, כמו ילדים. זה בדיוק מה שאני אומרת. בואו ננסה את זה. Okay. יאללה, בחרתי לונדון. אוקיי, בואו נראה מה קרה. Let's see what in the event. What in the event זה האיבנט כולו. אפשר לראות כאן הרבה פרטים אודות האיבנט. תכף נחזור אליו. Let's see what in the event type.
מה event type? Change. זאת אומרת השורה הזאת כתבה לנו change, event type זה change. event target, מי הטארגט? תיבת הסלקט. מה ה-inner html של זה? מה שאמרנו, option. מה הדבר הבא? מי ה-children שלו? מי ה-children שלו? Option, נכון, זה ה-children של התיבה. ואז אחרי זה אנחנו רצים עליהם בלולת פור ומדפיסים את ה-inner html של כל אחד. מה ה-inner html של האופשן הראשונה? פריז. ה-inner html של האופשן השנייה? לונדון. ה-inner html של האופשן השלישית? ניו יורק. בואו נמחק את הכל. קליק על הבטן, רוצים לנחש שוב לפני שאני עושה קליק? יאללה. לנחש מה יהיה כתוב, עוד פעם. אני לוחץ על הכפתור, מה זה ייתן לי? כדבר שם זה ידפיס לך בשורה 201 את כל הקווים האלה, אחר כך בקונסולוג זה ייתן לך את האיבנט, כל הפרטים של האיבנט, נכון מאוד. מה כאן זה ייתן? בטייפ זה ייתן לך, את רק בכפתור, נכון? רק על הכפתור עכשיו. אז זה ייתן לך קליק. נכון מאוד, איבנט טארגט. זה יהיה הכפתור עצמו. יפה מאוד. הנה ראית שתי אימייל. מעולה. שילדרן? של ה... אין לו שילדרן. השילדרן שלו בעיקרון זה גם כן הטקסט. האלמנט של טקסט זה גם כן שילדרן. כי זה inner html, אז בגלל זה נחשב. רגע, מה, event target children, html collection, לא, אתה צודק, נתן לזה אפס, נכון מאוד. זה child, אבל זה לא child node, יש איזשהו הבדל. יפה, נכון מאוד. הוא לא רץ עליו, עוד 9 דקות. לא רץ עליו, אבל עם הלולת פורקס? לא, כי אין לו שום דבר. יש אפס דברים, אז הוא לא, אין לו שום דבר להדפיס, אז הוא רץ אפס פעמים והדפיס אפס פעמים. ואיפה אני רואה שהוא רץ? איך אני יודע שהוא נכנס? הוא לא נכנס, כי יש כאן אפס. אתה יכול להגיד, ככה. זה נותן לו פורקס? לוג, שנייה, לוג, all children, נקודה לנקס. All children links שווה, ואז עושים פה All children נקודה links links or size. אני לא חושב שזה ייתן לך לעשות את זה בגלל שכפתור הוא לא אובייקט. כפתור הוא לא אובייקט ואי אפשר למדוד אותו בלנק. אבל יש לו בנים, והבנים זה מערך. אוקיי. ריק, הלנקס הוא אפס. All children לנקס זה אפס. אז בסדר, אז שירוץ פעם אחת, על אפס. לא, אפס זה אפס, זה לא פעם אחת. זה פחות מאחת, אפס. אתה הראשון במערך. לא, זה אפס תאים, אז אין אפילו תא אחת במערך. אז אין לו על מה לרוץ, אין מה. אין לו על מה, נכון. יש מערך עם אפס תאים, זה ממש ככה, מערך עם אפס תאים. יופי. יש מערך אבל אין לו תאים. נכון. כן, יש רק את המרובע. מצביע על המערך, נכון. כן, בדיוק. זהו. סיימנו. תרגיל, אחרי שאתם חוזרים, לא עכשיו. תרגיל אחרי שאתם חוזרים. אז התרגיל הולך ככה. אנחנו צריכים לכתוב אתר אינטרנט למתכונים. ראיתם 1,000 כאלה כבר. באתר אינטרנט שלכם צריך להכיל לפחות 3 מתכונים. זה לא אמור לקחת יותר מדי זמן. אני מציירת לכם איך צריך לראות אתר האינטרנט. כשאתם חוזרים מההפסקה, אתם משתמשים בדברים שלמדנו היום ועושים אתר אינטרנט עם 3 מתכונים לפחות. אתם יכולים יותר מזה. האתר נראה ככה, לכל מתכון יהיה לכם תמונה של המתכון, אני מציירת את זה, שם של המתכון, כותרת,
למשל זה יהיה צ'יזקייק. מתחת לצ'יזקייק יהיה עוד איזה כמה מילים. Most favorite in New York and children love it. איזשהו תקציר מאוד מאוד קצר אודות הקייק שלנו וכפתור. כאן יהיה לנו כפתור. כשילחצו על הכפתור הזה אפשר יהיה לראות פה, אני לא מצפה ממכם להקליד המון, אתם יכולים לעשות גם אגב קופי פייסט מאיזשהו מתכון שמצאתם באינטרנט, פשוט תחפשו צ'יזקייק, תיקחו את התמונה ותיקחו את המתכון, ואז ברגע שלוחצים כאן על החץ הזה, אז אנחנו רוצים לראות את כל הוראות הכנה של העוגה. שלושה מתכונים, אוקיי? לא יותר מזה. הכפתור הזה צריך לתפקד בשני הכיוונים. כשעושים עליו קליק, הוא פותח את זה. עוד קליק אחד, הוא סוגר את הוראות ההכנה. הכל ג'אבסקריפט. בואו נראה, תביאו מ-GPT. GPT, כתוב לי אתר אינטרנט של מתכונים. כשהמתכון יכול להתרחב ולהתכווץ ולחיצת כפתור, אוקיי? הוא יעשה את זה בלי בעיה.